שלום עליכם. יכול להיות שיהיה איזשהו סוג של חזרה מסוימת, אבל כיוון שהרבה זמן לא נפגשנו, אז ננסה להיזכר במשהו שכבר נאמר, ובעזרת השם להוסיף על מה שנאמר בסיעתא דשמיא, עמוד שלמד זין, פסקה יוד תת. טוב, כמו שהאדמו"ר מפסס לנושא הרבה פעמים בספר שלו, שהוא עושה סוג של חשבון נפש בדרכו, הוא בעצם מדבר איתנו, אז ככה גם הוא עושה בפסקה הזאת. נראה לי אם אפשר לגנוז את ה... זה קצת יעזור לי. ברוך השם, נכנסתי כבר בשנת ה-40 לימי חיי, ובעוד איזה חודשים אהיה, אם ירצה השם, בין 40 שלמים. זאת אומרת שכבר יתחילו הימי הירידה שלי וכבר אתחיל להזדקן. בואו נזכיר לעצמנו שלפני כמה עשרות שנים, תוחלת החיים הייתה הרבה יותר קצרה. כלומר, אנשים מתו בגיל 50. 50, 60, לא יותר מזה. והיום... וגם הוא, נכון, הוא נרצח. כן, נכון. ועוד דבר נוסף, היום בן אדם בגיל 80, הוא שר עלים זמירות, כאילו הוא הכי צעיר בבית כנסת. נכון, התוחלת חיים היום היא הרבה הרבה יותר גבוהה. אז פעם, בן אדם בגיל 40, מבחינתו זה כבר ממש הספירה לאחור. הוא הגיע לגיל 40, אומר, בוא, אני חייב לעשות עכשיו חשבון נפש, כי מכאן והלאה אני רק הולך ויורד. טוב, אז תסתכלו על התיאור של הדברים שלו, בפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, הוא אומר, אני כאילו מרגיש שהקץ שלי מתקרב, ולכן אני בעצם נדרש לעשות חשבון נפש. ליבי ירא ויפחד, לא מן הליכות, תודה רבה, שנותיי כל כך אני מפרקס, כי לכך נוצרתי, רק מן דלות שנותיי, כן, כאילו איזה תוכן הצלחתי להכניס בחיים שלי. בסדר? זה קצת מפריע לי. אם אתה יכול, חכם למשל, טוב? ליבי ירא ויפחד לא מן הליכות שנותיי, כל כך אני מפקס, כי לכך נוצרתי, רק מן דלות שנותיי שעברו ועוברות בדלות וריקות, בשפלות וקטנות. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, גם לעשות את החשבון, שבעצם אנחנו עכשיו נמצאים לצורך העניין בישיבה, או אני עושה איזשהו מהלך מסוים בחיים שלי, אני כרוך באיזה עניין מסוים, השאלה, מה קורה ביום יום? בסדר? אני עכשיו בישיבה לצורך העניין, אני בשיעור א', או ב', או ג', או מה שזה לא יהיה, ועכשיו אני צריך לראות מה קורה איתי ביום יום, לא באופן כללי תחת איזה כותרת אני נמצא. אני בחור ישיבה, אני אברך משי, אני הרב הראשי, אני לא יודע מה זה, אלא מה קורה בפועל, לא תחת איזה כותרת אני נמצא. בסדר? זה שאני רשום בישיבה זה יפה מאוד, אבל השאלה מה אני עושה בישיבה? מה אני עושה ביום יום? איך אני מחלה את ימיי, או איך אני מנצל את ימיי, בסדר? מבלה, מלשון בלי, נכון? כן. ליבי ירא ויפחד לא מן הליכות שנותיי, כל כך אני מפרקס, כי לכך נוצרתי, רק מן דלות שנותיי. אתם רואים אותי, נכון? שעברו ועוברות בדלות ורקות, בשפלות וקטנות. הוי, בן אדם, בן אדם. הימים שלך כבר עברו, ורק כשימי הירידה היינו, הגביעה מתחילת בך, נזכרת לשום, מה קורה לבן אדם בדרך כלל? עוברת איזושהי תקופה, אמר, אופה, ברונה, מה עשיתי עד עכשיו? כי הוא תופס את עצמו ומצטער על מה שהוא עבר. אז במקום להיות בן אדם שכל היום עסוק באיזה סוג של דילי, כלומר, עברתי תקופה, ועכשיו אני מסתכל לאחור מה היה לי, לנסות תוך כדי שאני בעניין, באמת להסתכל על עצמי לפעמים מדי פעם, באיזה מעוף ציפור, ולהגיד, מה עובר עליי? מה קורה איתי, בסדר? ולא רק שהתקופה נגמרת ואז בדרך כלל זה עלול להיות מאוחר מדי. נכון, אורי? כן. יפה מאוד. כן, ידידי. למה תדאג על הימים ולא תדאג על הדמים? על הדמים ולא תדאג על הימים, בדיוק, נכון. הוי בן אדם, בן אדם, אתה שומע חכם אדרית, איתנו, נכון? הימים שלך כבר עברו ורק כשימי הירידה היינו הגביעה מתחילת בך, נזכרת לשוב. כלומר, איך אומר דוד המלך? שוב יום אחד לפני מיתתך. ואדם לא יודע את יום מיתתו, כמו שמספר את הגמרא על דוד המלך, הוא ידע שהוא עתיד להיפטר בשבת, אבל הוא לא ידע מתי, ואז הגמרא מספרת שהוא באמת הגה בתורה וכו' וכו', בסופו של דבר הגיע חג השבועות, ואז דוד המלך הגה בלימוד תורה, כי ידע שככה מלאך המוות לא שולט בו לצורך העניין, תודה רבה, ואז לרגע אחד האילנות רשרשו, ואז הוא כאילו, כן, לצורך העניין הביט בהם, החליק מהמדרגה, נפל
יש אומרים שבר את המפרקת, קיצור, בסופו של דבר, נגמר, נגמר באחת, כן, האירוע הזה. עכשיו, תארו לכם שאם באמת אנחנו היינו, באופן מאוד מאוד מוחשי, מרגישים שכל רגע שעובד מאיתנו ממש חרם עליו. הרגע שדיברתי כבר הוא מאחוריי, נכון? אז מה אני אמור לעשות? איך אני אמור כאילו לאחוז את הרגעים הללו ולא לתת להם לחלוף בלי תוכן? מה אני עושה? אני בזמן החולף שותל ערכי נצח. עוד פעם, הזמן הוא חולף. בוא, ברוך הבא, חכם חן של משפחה. בוא, יש לך פה כיסא. בסדר? עוד פעם, חברים. הזמן הוא חולף. זה הזמן גם אנחנו יודעים שהוא פונקציונלי, זאת אומרת, זה תלוי מול מי הוא עומד, אבל כל הזמנים בסופו של דבר חולפים. מה אני אמור לעשות עם זמן שחולף, ולא להצטער עליו, ולא אחרי זה לבכות עליו שהוא כאילו עבר לידי והיה חסר משמעות? אני אמור להכניס לתוכו ערכי נצח. מה זה ערכי נצח? מצוות, תיקון מידות, אידיאלים, חסד, משהו שהוא בעצם, כאילו, הוא מותר האדם מן הבהמה. לא, אכלתי, שתיתי, הרבסתי תה, שתיתי בקסבית, הבנו. החליפהו. בסדר? זאת אומרת, אם בן אדם באמת יגיד לעצמו, טוב, הנה עכשיו התחיל לי היום. מה אני עושה עכשיו במשך היום הזה? אני מנצל את הזמן שלי, אני קם לתפילה, מנצל את הסדר בוקר שלי, אני משתדל למצות את החברותה, מנסה למצות את הלימוד שלי, אחרי זה מגיעה הפסקת צהריים, אחרי זה נדר. זאת אומרת, אני מנסה שאם אני קולט שהזמן הוא באמת חולף, אז הדבר היחידי שאני יכול לעשות כדי שהזמן יקבל משמעות, זה אם אני באמת לוקח אותו ומנציח אותו. אני מנציח אותו בזה שאני שותל בו ערכי נצח. בסדר ידידי? בוא תראה לו גם כן שיהיה בעניינים. איך איך? לא סתם אנחנו מדברים על הנצח, כי היום אנחנו 5 ו-20 יום לעומר שהם נצח שבנצח. מה זה נצח שבנצח? נצח זה לקחת דבר ולהפוך אותו לנצחי. וגם ניצחון זה מלשון, נכון? נצח גם מלשון ניצחון. זאת אומרת, איך אני עכשיו, מי שמידת הנצח מי הוא? מבין האבות הקדושים? משה רבנו נחשב מידת הנצח, נכון? אברהם חסד, יצחק גבורה, יעקב תפארת, לצורך העניין. אחרי זה יש לנו את הנצח שזה משה. אחרי זה יש לנו את ההוד שזה אהרון. ודוד הוא המלכות. בסדר? איך איך? לא, יוסף הוא יסוד, אבל אנחנו עכשיו, כן, לא אמרתי יסוד, כן. יוסף הוא יסוד ודוד הוא המלכות. נכון? שבעת הרועים, מה שנקרא, כנגדם שבעת הספירות, והיום במיוחד אנחנו בנצח שבנצח. איך אני מנצח את הזמן החולף? איך אני מנצח את האכזבה, את התחושה שוואלה, כאילו, מה אני יכול לעשות? הזמן כאילו עובר ואתה חסר, כאילו, לשתול בו ערכי נצח. לנצח את הצד הבהמי שבי, ולשתול בו צד אלוקי. ראיתי משהו, דיבור מאוד מאוד יפה בשפת אמת, על הפרשת קדושים. הוא אומר שבעצם הקדושים, כן, פרשת קדושים, רש"י כבר אומר את זה, נכון? היא נאמרה בהקהל. נכון? נאמרה, אז הוא אומר, מה בן אדם יעשה? הוא נותן שם כמה תדרוכים שם. אתמול קצת דיברתי עם החבר'ה של הצהובאים. דרך פרשת אחרי מות וקדושים אפשר לראות כל מיני הדרכות של השפת אמת, איך באמת להיות יהודי כשר ועובד השם. למשל, הוא אומר, כמעשה ארץ מצרים אשר יצאתם משם לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר תבואו לשם לא תעשו. מה זה, אומר, מה זה הקף הדמיון הזאת? תגיד, מעשה ארץ מצרים. אל תהיו שטופי זימה, אל תאמין, תהיו מאמינים ביכולת שלך לשנות, הרי מצרים הם בדיוק הפוך מאיתנו, הם מאמינים שמה שהיה הוא זה שיהיה, ודטרמיניזם, גלגל חוזר בעולם, אי אפשר לשנות שום דבר. ואנחנו מאמינים בזה שתשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. אני יכול בכל רגע נתון, שומע חכם וולף, אתה איתנו ידידי, בכל רגע נתון אני יכול להפוך להיות בן אדם אחר, בסדר? אז הוא אומר, אתה יודע מה זה הקף הדמיון הזאת? אני לא דורש ממך לא לעשות מעשים מסוימים, או לעשות דברים מסוימים. אני לא מדבר איתך רק על מצוות עשה ומצוות לא תעשה. אם אתה רוצה להיות עובד השם, אז גם בעולם הרשות, בעולם, בשטח האפור מה שנקרא, ולכן זה קף הדמיון, מה קורה איתך בעולם הרשות? מה קורה איתך בעולם האפור? מה קורה איתך ברגעים שהם לא לימוד תורה נטו,
או תפילה נטו, אה? כי הוא אומר לו כמעשה מצרים, כאילו, לא רק, אני לא מדבר איתך רק על המצוות עשה או המצוות הלא תעשה, אלא על אותו שטח שנקרא שטח הרשות. המעשה? כן, שטח הרשות, מעשים שהם בשטח הרשות. או, רואה ישראל, בבקשה, יש לך פה כיסא ששמור לך מששת ימי בראשית. בסדר צדיקים, הבנו? אז זה אומר השפת אמת, זאת אומרת, בואו נראה מה קורה איתנו בשטח האפור. או אם ניקח את עצמנו, בואו נדבר עלינו. מה קורה איתי בפנימיה? לפנים. מה קורה איתי בפנימיה? לא מה קורה איתי באירופה, זה נושא כאוב, אני מבין. בסדר? מה קורה איתי במקום שכאילו אני שם הופך להיות אותו יוסף? זה הרבה יוסף איקה בשוקה, כמו שאומרת הגמרא, נכון? רב יוסף אומר, הרבה יוסף איקה בשוקה. אז מה עושה אותי רב יוסף? זה שאני לומד תורה. אני לוקח אתכם רגע לשטח של יוסף, לא רב יוסף. מה קורה איתי בפנימיה? איך אני מבלה את הזמנים האפורים שלי? איזה תוכן אני מכניס לזמן האפור שלי, הזמן שהוא לא מצווה בהכרח או לא עבירה בהכרח? איך זה נראה? שאלה טובה, לא? מה? אני בטוח שכולכם שותלים ערכי נצח ברגעים האלה. אם אני צודק. מה זה להשתול ערכי נצח? מה זה? שהזמן הזה לא יעבור באופן סתמי. שיהיה בו איזשהו משהו, שאני עושה משהו. אני יכול גם להגיד, טוב, אני עכשיו מתבטל לשמה. בסדר? אז זה משהו, פעולה רגעית, או של משהו ש... זה תפיסת עולם. לשתול, משהו כאילו, אני שותל כדי שאחר... לא, אפילו לא, באותו רגע, יש לי עכשיו זמן שהוא שטח אפור. בסדר? אני עכשיו, לא יודע מה, יושב לי, יושב וחושב במיטה, ועוד רגע אני הולך לישון, או אני לא יודע מה, החבר'ה הם ג'מג'מים, נגנים, דברים וזה. איזה דיבור יש לי בפנימיה? האם הדיבור שלי הוא רק, לא יודע מה, רק על הרב עובדיה והרב אליהו? או אולי גם קצת על, לא יודע, כדורגל, או דברים סתמיים בחיים, או הירדנית, או זה. ואז אני צריך שגם, אני צריך באמת, שגם השטחים האפורים, פה מעבירים פה כל מיני מעטפות תוך כדי. גם דברים, אני אומר, הדברים הסתמיים, כל דבר סתמי, ברבות הימים תופס אחת מהעמדות, או של עשה טוב, או של רע. לא יעזור כלום. דוגמה. דוגמה? בן אדם בא ואומר, אתה יודע, תשמע, אני נמצא בפנימיה, אני לא יודע, משחק סנייק. יש עוד סנייק? כן. יפה. כאילו בולע את הפקים, הדבר הזה, קיצור, את הנקודות. בקיצור, טוב, שיחקתי חצי דקה, דקה, שעה, שעתיים, שלוש. בן אדם כאילו, תגיד, מה הקטע? זה מה שאתה אמור לעשות כל רגע שאתה לא לומד תורה או לא, זה כאילו, זה הסיפור שלך בחיים? דבר לא נצחי, איך? דבר לא יצרי. דבר לא יצרי. לא נצחי. לא, אני מקווה שזה לא נצחי, כן. שאני מתכוון, לא, אני מתכוון להגיד, בוא ננסה, אני אומר את זה גם לעצמי כמובן, שגם כאילו הזמנים הסתמיים שלנו בחיים, אנחנו עכשיו בסך הכל בוורט של השפת אמת על פרשת אחרי מות, בסדר? שאמרנו, גם כמעשה ארץ מצרים אל תעשה, גם כמעשה ארץ כנען אל תעשה, זאת אומרת, גם בזמן הרשות שלך, תשתדל להיות בן אדם ערכי. תשתדל לעשות משהו שיש בו איזשהו תוחלת, שיש בו איזה עניין, שהוא בא לקדם אותי לאיזשהו מקום. אפשר להגיד, בן אדם, עוד שנייה, אני אומר לשאלה שלך, אני שמעתי אותך, נגיד, אני יכול להגיד לעצמי, תשמע, אני עכשיו חייב לטייל, או חייב, לא יודע מה, לצלם, או חייב לנסוע באופניים, כי אני צריך את זה בשביל הנפש שלי, אני מזהה שאם אני לא אעשה את זה, אני אתפוצץ. בסדר, אשריך. מבחינתי, ככה אני רן בן משה הקטן, תופס את זה גם כערך של נצח. זאת אומרת, אין מצב שבן אדם הוא סתם בוהה. כאילו, סתם, הוא יכול להחליט שהוא בוהה. בסדר? עכשיו בוהים. בסדר? עכשיו שוהים. שוהים שעה אחת לפני הזה. אבל אדוני, כאילו, תנהל את החיים שלך, אל תיתן להם, כי להיות בן אדם סתמי כזה, שרק מתגלגל, וכאילו, באמת לא יודע מה הוא הולך לעשות, כן? או ניתן דוגמה אחרת. עברנו עכשיו בין הזמנים. כל אחד עבר את זה איך שהוא עבר, מי בצורה יותר טובה, מי בצורה מעוצה, וכן על זה הדרך. בסדר?
אני חושב שבן אדם שלפני בין הזמנים, אני לא רוצה לשמוע יותר מדי מרובה, אבל קחו את הדבר הזה כעצה טובה. אני לוקח לצורך העניין את ה-X ימים האלה, את החודש שעבר עלינו לטובה. לפני כן, אני אומר לעצמי, טוב, אני שבוע ראשון עובד, שבוע ראשון, שני, לא יודע, אני מטייל, שבוע שלישי אני זה, יום רביעי אני בוהה, יום חמישי אני משחק סנייק, בכל זאת כדי לשמור על כושר, ועוד, אבל אני מנהל את זה. אני מנהל את האירוע. אני לא בהמה. אני לא כאילו על, טוב, לא, בוא, אני רואה איך החופש לי ייראה. ואני חושב ככה, בעזרת השם, שבוודאי ככה צריכים לראות ימים שלנו בישיבה. ימים שלנו בעבודת השם. ימים שלנו כאילו לא בחופש. ככה צריכים לראות כל החיים שלנו לצורך העניין. לא, אל תיקחו את זה למקום המרובה של זה, שכאילו, טוב, מה, כל בוקר אני אעמוד כמו איזה דף, יעשה רובליקות, ויהיה בלחץ, כאילו, וואלה, לסמן וי, עשיתי את זה, לא עשיתי את זה, בוא נע, לא בסדר. לא בקטע הזה, אלא בקטע, בעיקר של הרצון שלי לנהל את ימיי, ולנהל את חיי, ולא לתת להם רק כאילו, להיות איזה אוסף של זרימה, וגחמות של כל מיני סטוצים כאלה של הבלחות, כי אני עושה עכשיו ככה, עכשיו אני עושה ככה, אחר... לא, תהיה בעניינים. האם עניתי לשאלה? בסדר? מה אתה אומר על זה? נשמע לך? נשמע לכם, חברים? כן, הערות, בבקשה. ברוך אתה, אנחנו שכל נדור. זה אחד שם קודמים, העבודה גם של... עוד פעם, לעבוד את השם במצוות הזה, זה חוקרים, אנחנו יודעים. כן. כאילו, על הבוחר אחד היום, אז למדנו איך את הפסקות, גם דברים שהם, כמו שאמרת מקודם. כן, כאילו השטח האפור, כאילו הם סתמים. אמרנו גם דברים שהם כאילו שהם, איך הוא אמר, לנפש כאילו נטו, זאת אומרת, כן, כן. לרגש, איך הוא אמר את זה? גם לנפש חמזון. כן, אמרנו שלשכל, ללב, כאילו, השכל, לרגש ולנפש, כאילו. לתת איזשהו סוג של מענה לנפש, זה לגיטימי, זה בסדר גמור. גם כל אחד בנוי אחרת. לא מעשה שלי, כי מעשה שלך, אתה אומר, בן אדם, רבנו, תקשיב, אני חייב עכשיו להשתחרר קצת. אני חייב להשתחרר, כי אם עוד רגע אני מותח את עצמי, אני מתפוצץ. בסדר, לגיטימי. טוב, לשאלת כבודו. אז ההגדרה כאילו אם מעשה הוא נצחי או לא נצחי, זה אם אני קובע אותו או לא קובע אותו? אני חושב שחלק מההגדרה של משהו נצחי או לא נצחי, כמובן שמצוות ולימוד תורה הם בוודאי נצחיים, אבל אם אנחנו מדברים על השטחים האפורים ועל השטחים האפורים כאילו בהכרעות שלנו, אם אני מנהל את זה או לא מנהל את זה, אם אני לא מנהל את החיים שלי, בקטע טוב, אתם איתי, כן, אני לא מחפש עכשיו תוך שלום לכל המרובעים, בואו, אני אמר אתכם להיות עוד איתו מרובעים. בואו, זה, כל בוקר, עומדים עם איזה, מתחיל שיעור, נא לפתוח את הטבלאות, אנחנו עכשיו בטבלה מספר 3, 3 ב', האם כולנו עושים ככה וככה? כן, קדימה, סמנו וי, אנחנו עוברים לטבלה הבאה. תה, שלום, יום שלישי, בשבוע, חבר'ה, כל הטבלאות לפני, לא, זה לא מה שאני מדבר עליו. אבל באופן כללי, היכולת שלנו באמת לנהל את החיים שלנו, שיהיו לנו שאיפות, שיהיו לנו מטרות, שיהיה לנו דרך יישום, שנעשה עם זה משהו, שלא, זה רק יזרום. נראה לי, הנקודה הובנה. בסדר? עוד מישהו רוצה להעיר על זה? חזק וברוך? מה קורה באגף הזה? אגף שקט קצת. כן. והאם אתה כבר בטוח, אני בעצמי, וכמה תקופות בחיי עברו כמוכם בתקווה ובהבטחה? ומה היה סופם? כשלג ביום קציר נמסו ואפסו. כן, בן אדם בא אומר, הפעם אני משתנה. הפעם אני מנצל את הזמן, הפעם אני עושה מה שלא חלמתי עליו, וזה נמס כשלג. כשלג ביום קציר נמסו ואפסו. גם קודם הבר מצווה, קודם החתונה, הרגשתי מין יראה והתחזקות כזאת, כבן אדם עובר איזשהו שלב, אומר, הפעם אני רציני. עד עכשיו הייתי, השתדלתי משום דרכי שלום, ומשום חינוך, עשיתי דברים מסוימים, אבל וואלה, אני עכשיו מחויב, או לצורך העניין, אני עכשיו הקמתי בית. קמתי בית, יש פה אישה לצידי, יש לי אחריות, וואלה, יש לי פה משפחה, אני לא יכול לזרום. יש לי אחריות כלפי הילדים שלי. בא בן אדם אומר, טוב, תשמע, אני, כל עוד הייתי רווק, אז אם הייתי בסדר, אז הייתי בסדר, ואם לא, אז זה הבשים, מה שנקרא, זה בעיה שלי. אבל אם אתה עכשיו בעל משפחה, מסכים איתי שיש יותר אחריות, ואדם כאילו אומר, בוא'נה, אנשים מסתכלים עליי, הילדים שלי מסתכלים עליי, אשתי מצפה ממני לשום משהו, אז בוודאי שהתביעה העצמית לעשות משהו עם עצמי יותר גדולה. הגיוני? יפה. נמשיך.
הרגשתי מין יראה והתחזקות כזו, ואמרתי, אז כבר מוכרח אני מעטה להיות עבד נאמן לשם, בלתי לא לבדו. דרך אגב, ככל שאנחנו מתבגרים, זה גם נעשה יותר קשה, נכון? כי אתם מכירים את המשפטים של, לא יודע מה ההורים שלכם, אבל הורים כאלו ואחרים שאומרים, תקשיב ידידי, אתה בחור טוב, אתה אותי לא תשנה. אני כבר בן 50, אני כבר בן 60, כאילו, אולי אתה תשתנה, אולי אנחנו נשתנה, כן? כי אנחנו עדיין כחומר ביד היוצר, אבל בן אדם שהוא מבוגר, הוא כבר תופס את עצמו שזה מה שהוא היה, הוא כבר 50 שנה כזה, גם זה מה שהוא יהיה, אבל צריך, זה חוכמה גדולה, היכולת להשתנות גם בתור בן אדם מבוגר. סיפרתי לכם פעם את הסיפור על רבי נחמן, שאת החלום שהוא חולם, על לגבי האנשים שהיו, שלא מחכים לאנשים בלשכה. תקשיבו, סיפור שהוא מאוד קשור ליכולת של בן אדם להשתנות. יש אומרים, תקשיבו טוב לסיפור אבל, כי יהיה אחרי זה מבחן פתע. יש אומרים שכל ליקוטי מוהר"ן מבוסס על החלום הזה שרבי נחמן חלם, באיזשהו שלב בחייו. והחלום מתחיל עכשיו. רבי נחמן נמצא בחדר שלו, והוא אז הוא מסתכל והוא מצפה שכאילו, וואלה, יהיו לו תלמידים ששאלו אותו שאלות. מסתכל וזה, אולי בכל זאת, אף אחד לא זה, אומר, טוב, אין בעיה, בטח הם חכים לי בחדר המתנה. כאילו בחדר השני. יוצא החוצה, וואלה, אף אחד לא חכה לו. בואלה, איזה בסה, אני כבר לא רב של אף אחד, אין לי לאף אחד מה להגיד. וכולי, הוא אומר, טוב, אם ככה, אני אצא החוצה, ואולי אני אפגוש שם את החסידים שלי, בעצם זה שאני, אני כמובן מספר את זה במילים שלי, כדי לצבוע את זה קצת לשעה 6:15, שתהיה ערנות, כן? אז הוא יוצא החוצה, והוא פוגש את החסידים שלו, וככה, כאילו, דוחף קצת מרפקים, כדי שישימו לב שהוא זה, ואף אחד לא פונה אליו. אף אחד לא שואל אותו שום דבר. הוא אומר, בוא נע, איזה אכזבה, אני כנראה לא רלוונטי. טוב, אז הוא אומר, טוב, כמו שהרבה אנשים אומרים לעצמם, אומר, אתה יודע, בסדר, זה יום בסל, או לחילופין, אני עכשיו סובל בעולם הזה, אבל בעזרת השם, בעולם הבא, שם יהיה טוב, פה אני סובל, פה יש לי גיהנום, שם יהיה לי גן עדן. מכירים את הדיבור הזה? יש אפילו, אומרים שרב, רב או אביי, הייתה לו אישה מרשעת, אמרו לו, איך? רבי חייה, כן. כן. אז אמרו לו, תגיד, איך אתה מתמודד? הוא אומר, לא נורא, פה יש לי גיהנום, שם יהיה לי גן עדן. טוב? בקיצור, הוא מתנחם בזה שהוא אומר, עכשיו אני סובל, וכבר אין לי תלמידים, וכבר לא שואלים שאלות, אבל בעזרת השם, שאני אגיע לעולם הבא, שם כבר יהיה לי איזה. פתאום מגיע לו איזה בן אדם אחד, אומר לו, שמע, אתה בטח חושב שבעולם הבא יהיה לך בסדר, אבל דע לך, גם בעולם הבא, אתה פרש. מה? מה הולך פה? אומר לו, מה? תפסיק לדבר שטויות. אומר לו, אם היית מביא לי איזו הוכחה שאתה בן העולם הבא, ואז אתה אומר לי שאני פרש, אז באמת זה היה שובר אותי, אבל אתה מדבר שטויות. פתאום הוא שולף לו איזשהו משהו, אומר לו, ביום! לא יודע מה, איזה דרכון של העולם הבא. הוא אומר, בוא נה, אין לי לא עולם הזה ולא עולם הבא. ואז הוא אומר, טוב, יש לי רעיון, אני אלך למקום אחר. תהיו איתי בחלום, חברים, זה חשוב, ותנסו לחשוב על עצמכם תוך כדי החלום הזה. מתי מתגנבות כאלה מחשבות לתוכנו? בסדר, להיות איתי, להיות איתי. חברים, לשמור על ערנות, שעה קשה, להיות איתי. בקיצור, הוא לוקח כמה תלמידים שלו, אומר להם, תקשיבו, אני רואה שפה אני כבר לא רלוונטי וזה, נלך למקום אחר, שם להקים איזו חבורה, ואז ניכנס לעניינים מחדש. אז אומר לו אחד התלמידים, הרב, אפשר להגיד לך משהו? כן, חבו, אומר, תקשיב. אם תלך למקום אחר, אם ידעו מי אתה, אז אתה יודע, לא יבואו לך כמה מאות. הוא כאילו מאשימים אותו באיזשהו משהו. סליחה, אותו בן אדם שבא מעולם הבא, אומר לו, תשמע, אנחנו מתביישים בכם. כאילו בלשון רבים, כאילו דרך כבוד. אנחנו מתביישים בך במה שעשית. מתביישים בך רבי נחמן מאודונקה, כי זה שהיה סבא שלו, והבעל שם טוב, והאבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב. ההוא גמר אותו. טוב, הוא אומר, טוב, נלך לעיר אחרת. אז אמרו לו, תקשיב, אם ידעו מי אתה, אז יודעים שאתה לא בסדר. ואם לא ידעו מי אתה, לא ידעו לך מהות, ממה אתה תתפרנס. בכל זאת הוא הולך לאיזשהו מקום, מכנס את זה כמה חברים, אומר לאחד התלמידים, תשמע, שלום. לך תארגן לי, תביא לי את הספר שלי. לצורך העניין, תביא לי את הליקוטי מוהר"ן שלי, בסדר?
הוא פותח את הספר, מנסה להעביר שיעור, ולא מצליח להעביר את השיעור. ואז התסכול שלו עוד יותר גדול. בוא, אני מזכיר את התחנות הקודמות. האם היו לו ילדים, האם היו לו תלמידים בלשכה שלו? לא. בחדר המתנה היו אנשים? לא. שהוא הסתובב בין האנשים, האם מישהו ניגש אליו? לא. עוד יותר מזה, הם הסתודדו. נכון, ומתי שאני חסר ביטחון, מה קורה לי? אם אני רואה אנשים שמסתודדים, מה אני בטוח? כשדברים עליי, נכון? אז עוד יותר מתערר לו הביטחון. האם הוא התנחם בזה שיש לו עולם הבא או לא? לא. לא, למה? כי בא איזה בן אדם אחד מעולם הבא ואמר לו, אדוני, גם עולם הבא אין לך. הוא מנסה ללכת למקום אחר, כאילו לפתוח דף חלק, ומנסה לקרוא כתבים שהוא עצמו כתב, והוא לא מצליח. בסדר? תהיו איתי, כי יש בסוף פאנץ' רציני. ואז הוא ממש מתוסכל, ושולח כאילו את הזה, ומנסה להבין כאילו מה קורה, ועוד פעם מופיעים לו אנשים שאומרים לו, אנחנו מתביישים בך, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא נזכר במעשה של הבעל שם טוב המפורסם. מה זה המעשה של הבעל שם טוב המפורסם? שיום אחד הבעל שם טוב היה באיסטנבול, שם הוא חי בתקופה מסוימת. לא היה לו שום דבר, זה היה ערב פסח. יש לו שולחן ארוך, אבל על השולחן אין שום דבר. פתאום הוא אומר, טוב, אני אומר לאדל, לבת שלו, תשמעי, אני הולך לבית הכנסת, זה המצב, השם יעזור, אני אחזור, נראה מה יהיה. הוא הולך, מגיע מישהו עם מזוודות. שלום, אפשר להתארח אצלכם פה בפסח? אמרת לו, כן, אתה יודע, אפשר להתארח, אבל אין לנו, שלא יהיו פה יוונות, אין לנו לא חרוסת, לא מצות, לא כלום, השולחן שלנו הוא ריק. הוא אומר, תקשיבי, יש לי במזוודה את כל צורכי הפסח. אתם איתי, כן? עורך שולחן, חבל על הזמן, לוסטרות, עניינים, צלחות, מזלגות מזהב, חרוסת, מצות, ביצים, זרוע, הכל, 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 הכל. מגיע הבעל שם טוב מהתפילה, שולחן ארוך. בקצה יושב הבן אדם הזה, שהביא לפני כן את המזוודות. עורכים כוס ראשונה, חבר'ה, זה קצת מורכב, אבל תהיו איתי. עורכים כוס ראשונה, הכל עובר יפה, בורא פרי הגפן, חזק וברוך. כוס שנייה אומר, אתה! אני יודע מה אתה עושה פה. אני יודע שאין לך ילדים, ואתה רוצה שאני אגזור שיהיו לך ילדים. אז הוא אומר, כן, איך ידעת? הוא אומר, בסדר. אני גוזר שיהיו לך ילדים. פתאום הוא שומע בת קול אומרת, הבעל שם טוב איבד את העולם הבא שלו. ואז הבעל שם טוב רק שומע את הבת קול הזאת, אומר, וואו, איזה גרוש, איזה יופי, סוף סוף, אני אוכל לעבוד את השם? בצורה נקייה. בסדר? אני חוזר לרבי נחמן. רבי נחמן נזכר בסיפור שהיה לבעל שם טוב. בתוך החלום שלו. בסדר? זה קצת נהיה מורכב עוד יותר. אני שואל אתכם עכשיו, אם הצלחתם להתרכז, האם זה עוזר לו? הרי זה רק פעם אחת שזה עובד, נכון? אם אני יודע... ואז יצא בת קול ואמרה, זכה בעל שם טוב להיות בן העולם הבא. בסדר? יעני, אמר, אני לא עובד בצורה מגמתית, אמרו, שמח, אמר, וואלה, אני עובד לשמה, ואז בעצם אמרו לו, זכה בעל שם טוב לעולם הבא, ובזה עכשיו נזכר רבי נחמן. זה עוזר לו, לא? כן. למה זה עוזר לו? כי יש לו משמעות לחיים. לא, אבל הוא אומר, הנה, אני עכשיו, אני לא... זה ככה, אבל זה לא עולם הבא. בדיוק, אתם מבינים את הקטע? זה לא עוזר. אני לא יכול לעבוד פעמיים עם הג'וקר הזה. תגידו, אני אבוא, אני אגיד, חבר'ה, תקשיבו רק שנייה. אני עובד את הקדוש ברוך הוא בגלל שאני רוצה שיקראנו רבי. הרב רן בן משה, הפטיש החזק, צנצנת המן. כל מקום שאני אלך, יכבדו אותי. ואז יוצאת בת קול ואומרת, הרב רן בן משה, איבד את העולם הבא. ואז אני אומר, וואו!